נכנסו המון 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 גרמנים ובראש המון גט, ואז פשוט או שהפרידו מילדים וזרקו אותם, ירו בילדים, או שהאימא עוד לא נתנו את, את הילדים, אז ירו בהם גם. זה היה משהו, איזה שיגעון לגמרי ברחובות. האודמנים האלה והגט הזה, אני זוכרת אותו גם על הסוס, שהסתובב בגטו וירה מלמעלה עם האקדח, והיו חללים למטה, והיו בשוט הרביצו. היה ממש גהנום. היו יריות נוראיות, ממש נוראיות. והיו מלא מלא גביעות בכל מקום. בעיקר ילדים, ילדים קטנים, תינוקות, הם היו לוקחים ילדים, תינוקות בידיים, רגליים, וזורקים לקיר. ממש, זורקים לקיר, הורגים אותם. ראיתי את זה, בוודאי, ראיתי את זה הרבה. אני הרגשתי פחד. אני קודם כל פחדתי בגלל זה שהייתי ילד. ואמא כל הזמן ניסתה לא להחביא אותי, אלא להסתיר אותי בינה לבין אבא, שאני לא אבלוט יותר מדי. זה לא טוב היה להיות ילד. הם דרשו שאנשים יסתדרו חמישיות. חמישה, ולצאת לא בזוגות, רק חמישה. וראוס, ראוס, לוס, לוס, ודחפו, ואנשים הייתה פאניקה, כי כל אחד הבין שמי שיוצא, יוצא לחיים, ומי שנשאר, נשאר לחיסול. אז הייתה פאניקה נוראה לצאת. אני כל פעם ניסיתי עם הילדים להיכנס לחמישיות האלה, וכל פעם דחפו אותי, כל פעם זרקו אותי יחד איתם. והם היו מאוד, מאוד דבקים בי, וזה מעורפל אצלי. אני בסוף לא יודעת איך אני נפרדתי מכם. הכיכר כולה הייתה מוקפת בשוטרים, באוקראינים, גרמנים עם כלבים, ברחובות שומעים יריות. על ידינו, מעבר לגדר, היה אוקראיני, איזשהו בחור כפרי גדול, עם לחיים סמוקות, אני זוכר אותו בלונדיני, עם עיניים כחולות, בחור צעיר מאוד, ועם הרמזה לו. אני זוכר שהוציא השטר כחול של 500 זלוטי. היא ביקשה ממנו שיסתובב ושלא יסתכל במשך כמה דקות. והוא לקח את השטר, ובאמת הלך הצידה והפנה את הראש. ואז היא מהרימה את הגדר טייל ואמרה לי, תלך מהר, תסחל מהר מתחת, תחמוק מתחת לגדר הזאת, תצא לרחוב, תלך ישר לפניך, אל תסתכל אחורה. לא הסתכלתי אחורה בכלל, רק שמעתי את הקולות של האנשים. זה הכל, אלפי אנשים, את שומעת מין הימהום כזה, המון כזה, מין רחש כזה של המון. לא הסתכלתי בכלל אחורה. הלכתי קדימה, נורא פחדתי שמישהו רץ אחריי.